טוב, ערב טוב. אנחנו בפרק ד', מזמן לא למדנו. בואו. אני רוצה רגע להיזכר מה ראינו עד עכשיו. אנחנו למדנו את שלושת הפרקים הראשונים, ובעצם אמרנו ששלושת הפרקים הם מהווים יחידה אחת. יחידה אחת שעניינה בעצם המלכת שלמה, שהיא בנויה משלושה שלבים. שלב ראשון, פרק א', זה המלכה בפועל, כלומר מרד אדוניה ובעקבותיו המלכת שלמה. שלב שני, פרק ב', כלומר גם אחרי המלכת שלמה המלכות שלו הייתה די רעועה, ופרק ב' זוהי צוואת דוד כדי להתמודד עם הגורמים המאיימים על מלכותו של שלמה. והביצוע, כן, ראינו כיצד שלמה בעצם מסיר ומביא למותם, לא הוא מביא, הם הביאו, לא משנה, בסופו של דבר אדוניה מת, יואב מת, שמעי מת, ואביתר מגורש. ואז הפרק הזה מסתיים והממלכה נכונה ביד שלמה, אבל זה עדיין לא מסתיים. מדוע? כי הסיבות להווה אמינא של המרידה עדיין קיימות. בפרק ג' שעוסק בחוכמת שלמה, כן, בחלום בגבעון, בקשת שלמה ללב לשפוט את ישראל, לב שומע לשפוט את עמך ישראל, ובעקבותיו משפט שלמה, זה הדבר שאכן מברר ששלמה הוא המלך הראוי לכל ישראל, וזה מסתיים, ויהי המלך שלמה מלך על כל ישראל. אז אם כן, אנחנו בסוף פרק ג' בעצם מצויים במקום שבו שלמה מלך על כל ישראל, מקובל על כל ישראל. הפרשנים אומרים לאפוקי משאול שעיררו עליו בתחילת דרכו, גם על שלמה עיררו, אבל בשלב הזה הוא כבר אחרי הכל, לאפוקי מדוד שהתחיל מיהודה וישראל ורק אחר הזמן כולם קיבלו, פה בשלב הזה ויהי המלך שלמה מלך על כל ישראל. והפרקים הבאים, פרקים ד' וחצי ה' שבהם נרצה לעסוק היום, הפרקים האלה בעצם מציגים לנו את מלכות שלמה, את המבנה, את הארגון, את הממלכה, ובעצם נראה את מלכות שלמה בתפארתה. אז בואו נראה, פרק ד' זה פרק שעל פניו מאוד מאוד משעמם, ואולי היה צריך לדלג עליו, נכון? זה פרק שמציג לנו פה ככה רשימה מאוד מעניינת, אבל זו דווקא הזדמנות להתבונן היטב ברשימות ולראות מה אפשר ללמוד בהם, כי מרשימות אפשר ללמוד המון. כן, כשאתה מתבונן על רשימה, או סתם, אתה תראה רשימת מכולת של בן אדם, אתה יכול להסיק ממנה הרבה דברים, נכון? אתה יכול לראות למשל מה המצבו הכלכלי, נכון? מה הוא קונה. אתה יכול לפעמים לראות מה עמדתו הרוחנית, איזה מוצרים הוא קונה. קונה בדץ, קונה רבנות, קונה... אפשר ללמוד הרבה מרשימות. אז בואו ננסה ככה להתבונן על הרשימות שמופיעות פה בפרק ד', ומתוך זה לזכור את ממלכת שלמה, ממשלת שלמה, אפשר לומר. אז בואו נראה. החלק הראשון, פסוקים ב' עד ו', זו בעצם הצגת ממשלת שלמה. אז בואו נקרא, וכשאני אסיים לקרוא, אני מבקש תוך כדי קריאה, תתבוננו, ותגידו לי מה מתוך הרשימה הזאת אנחנו יכולים ככה לדלות ולהסיק על מלכות שלמה. ואלה השרים אשר לו, עזריהו בן צדוק הכהן, אליחורף ואחיה בני שישה סופרים, יהושפט בן החילוד המזכיר, כן, רק בואו נבאר את המושגים, סופרים... יש שני מובנים. מובן האחד של סופר זה מי שכותב את המכתבים, כן? הלבלרים. אבל כנראה שזה יותר מזה, כי מסתום הלבלרים יש הרבה, והסופרים זה בעצם אלה שכותבים את האגרות של שלמה כלפי חוץ. הוא שולח אגרות למלכים אחרים או לאנשים אחרים וכן הלאה. זה תפקיד סופר המלך.
כי זה לא רק לכתוב, זה צריך להיות יסודו של המלך, זה איך לנסח ומה כתוב שם וכן הלאה. אז אם כן, יש לו שני סופרים. יהושפט בן החילוד המזכיר. מזכיר זה יותר כלפי פנים, כלומר, או מי שדואג לסדרי המשפט, מי נכנס עכשיו, מי אחרי זה וכן הלאה, או התיעוד של מה שמתרחש בממלכה. ובניהו בן יהוידע על הצבא, וצדוק ואביתר כהנים. ועזריהו בן נתן על הניצבים, וזבוד בן נתן כהן ראה המלך, והחישר על הבית, ואדוני רם בן עבדה על המס. אז אם כן, חבר'ה, זוהי ממשלת שלמה. מה אנחנו יכולים להסיק מתוך הרכב הממשלה על מלכותו של שלמה? מה? יפה, הערה ראשונה, הערה חשובה וטובה. כן, אנחנו מוצאים פה את הכהנים מוזכרים, נכון? עזריהו בן צדוק הכהן, צדוק ואביתר כהנים, זבוד בן נתן כהן ראה המלך. אגב, מי זה נתן הזה? אולי יכול להיות, חלק מהפרשנים אומרים שזה נתן הנביא, ואז מתברר לנו שנתן הנביא היה גם כהן. ויש פה עוד אחד, גם עזריהו בן נתן. אז אם זה אותו נתן, אז עוד כהן יש לנו פה בתוך הרשימה. זה מעניין. אז זה נכון, זו הערה חשובה שהכהנים תופסים מקום נכבד בממשלת שלמה. זו הערה חשובה, א', זה אומר ששלמה בהחלט נותן מקום לכהנים, שיש להם מעמד רוחני גבוה, וב', שאנחנו בהמשך, שהממלכה תתפצל ועוד, אנחנו נראה שהכהנים נשארים כמובן עם בית יהודה, ואולי זה קשור לעניין. כן, עוד תובנות. זה בניגוד למלכות שאול, שהוא הרג את נוביל הכהנים. עכשיו אומרים שכאילו... אוקיי, טוב. כן, לא חייבים דווקא לנגד זה לשאול שהיה מזמן, אבל... אוקיי, כן. כן. אולי אין לו יועצים. אין לו יועצים, נכון. לא מוזכר פה יועץ, אתה צודק, במקומות אחרים כן מוזכרים יועצים. כן, אחיתופל, חושי לא מוזכר, אבל מה כן מוזכר? נכון, אבל יש פה את רע המלך. רע המלך כנראה זה איש סודו של המלך, אבל זו הערה מעניינת. אין יועץ, אולי בגלל ששלמה החכם באדם. אז לא צריך יועצים. עוד תובנות? כן. יש רבי מאיר בן יהוידע על הצבא, זה ממש מצמצם את הצבא. נכון, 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 תכף נתייחס לזה עוד. על הבית דנוי? כן, טוב, על הבית פה זה לאו דווקא הכוונה הזה שאחראי על הניקיון של הבית והבית גדול, אלא בית המלוכה. אם יש מישהו על בית המלוכה, זאת אומרת שבית המלוכה זה משהו גדול ורחב, מיד ניגע בזה, נכון. בואו חבר'ה, כדי לדייק עוד יותר את זה, בואו נשווה את זה לרשימות קודמות. כלומר, או ליתר דיוק, בואו נשווה את זה לממשלות קודמות. אז הממשלה הראשונה, ממשלתו של שאול. בסדר, תשאירו אצבע פה, ובואו נדפדף לשמואל א' פרק י' ד'. בסוף פרק י' ד' מוזכרת ממשלת שאול. יש היום מושגים של ממשלה רחבה וממשלה צרה. אז זאת הייתה ממשלה די צנומה, זאת אומרת, דבר אחד ודאי אפשר להגיד על שאול, שהוא חסך, לא בזבז מכספי הציבור על ממשלתו. פרק י' ד', שמואל א', פרק י' ד', פסוק נון, כן, מציגים שם את ה... לא, נתחיל ממתת, והיו בני שאול יונתן וישבי ומלכישוע, ושתי בנותיו, שם הבכירה מירב ושם הקטנה מיכל, ושם אשת שאול אחינועם בת אחימץ, ושם שר צבאו אבינר בן נר דוד שאול. זהו. כלומר, מה היה לשאול בממשלה? משפחה. משפחה זה לא בממשלה, הזכירו פה גם את הממשלה, היה לו שר צבא. היה לו שר צבא ושאר אנשים משפחה, נכון. בואו נתקדם לדוד, שמואל ב' פרק ח'. השם מזה שיש שני סופרים בניגוד לכל תפקיד שיש אחד, זה אומר ש... מצוין. זה העיקר. מצוין, לא יודע מה העיקר, אבל זה אומר משהו. בוא נראה ממשלת דוד, שמואל ב' פרק ח', פסוק ט' ו'.
וימלוך דוד על כל ישראל, ויהי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו, ויואב בן צרויה על הצבא, ויהושפט בן החילוד, מזכיר, וצדוק בן החיתוב ואחימלך בן אביתר כהנים, וסריה סופר, ובניה ובן יהוידע והקרתי והפלתי, ובני דוד כהנים היו. נוסף לנו פה דבר חדש שעוד לא פגשנו, וזה הקרתי והפלתי. קרתי והפלתי, אני עוזב רגע את דרשת חז"ל, שדורשים את זה על סנהדרין וכדומה, קרתי ופלתי בצורה פשוטה זה משמר המלך. מה ההבדל בין הצבא לבין הקרתי והפלתי? יפה, פנים, ואיכו, השר הביטחון ושר לביטחון פנים, כן, שירות הבטחה 90. אז שימו לב, אנחנו רואים איך הממשלה מתפתחת. כבר שאול הוא המלך הראשון. שאול הוא המלך הראשון, שאול עולה מתוך מצוקה ביטחונית בימי פלישתים. עיקר תפקידו של שאול זה להושיע את ישראל מיד פלישתים. הדבר היחיד שיש זה שר צבא. וכל ימיו של שאול, שלא היו כל כך ארוכים, הם ימים של עסוקים במלחמות ובטלטלות פנימיות. אצל דוד אנחנו כבר מוצאים ממלכה, אנחנו כבר מוצאים ממשלה, אנחנו מוצאים כבר שלטון מסודר, נכון? אבל גם פה, מי, כלומר, בקואליציה שדוד בונה, אז המפלגה הגדולה שתבקש את התיק הכי בכיר, מהו? מה התיק הכי בכיר? תיק הביטחון, נכון? עדיין השר הראשון שמוזכר זה שר הצבא. אחרי זה זה המזכיר, כלומר קודם כל שר צבא, אחרי זה תפקיד שני בחשיבותו זה המזכיר, אמרנו זה אפשר לומר שר הפנים, מי שאחראי על המשפט, על מה שמתרחש בפנים. אחר כך מגיעים הכהנים והסופר, שאמרנו שהסופר זה יותר קשרי חוץ. אחרי זה יש לנו את המשמר הפנים. אגב, אצל דוד יש רשימה נוספת. דפדפו קדימה לפרק כף. סוף פרק כף פסוק, פרק כף פסוק כף ג', ויואב אל כל הצבא ישראל, ובניה בן יהוידע לקרתי ולפלתי. שמתם לב מי עבר למקום השני? זה התקדם עכשיו. למה הוא התקדם עכשיו? כי מה התחיל להתחולל שם בסוף? שימו לב, זה בדיוק אחרי מרד אבשלום, וזה בדיוק אחרי מרד שבע בן בכרי. אתם מבינים, כן? אחרי רצח רבין, אז היחידה להבטחת 90 הפכה טלטלה ותקציבים וסדרים וכל השבק איתה, ותפס מקום מאוד מאוד חשוב משמעותי. אנחנו אחרי מרד אבשלום, אחרי מרד שבע בן בכרי, אז הקרתי והפלתי, כלומר שומרי המלך, אופס, קופצים קדימה. וראש הקרתי והפלתי, בניה ובן יהוידע, מעמדו עולה, כן? הלאה, אדורם על המס, שימו לב, חדש, לא היה בהתחלה. למה בתחילת ימי דוד לא היה מס ועכשיו כן יש? המלכות לא הכי מס. בדיוק, המלכות מיוצבת, גדולה, מלכות דוד מתפשטת כדי לנהל, לקיים מדינה, צריך לגבות מיסים, נכון? יהושפט בן החילוד המזכיר, סופר, צדוק ואביתר הכהנים. בואו נחזור לרשימה של שלמה. עכשיו, אחרי שהשבנו לרשימות הקודמות, אנחנו מגלים כמה דברים מאוד מאוד מעניינים. מה הדבר הראשון שקופץ לעין? זה הדבר השני, כן. רבותיי, מי פתח לנו את הרשימות תמיד? שר הצבא. שימו לב איזה מקום הוא עכשיו. איפה שר הצבא? נכון? מקום רביעי, כהן, סופרים, מזכיר, שר צבא. מי נעלם מהרשימה? הקרתי והפלתי. כלומר, בעצם זה מיותר. או אפשר להכניס את זה תחת שר הצבא. מה זה מעיד על ימי שלמה? ימי שלמה אלה ימים של שלום. נכון? אלה ימים של שלום, ימים של ביטחון. זאת אומרת, אפשר לצמצם את הצבא, אפשר רגע להזיז אותו אחורה. אין מלחמות, כמעט ואין מלחמות בימי שלמה. אין גם איומים פנימיים. אני אומר את זה בהסתייגות. אנחנו נראה, תחילת ימי שלמה, אמנם התמודדנו, הם כבר מאחורינו. אנחנו נראה בסוף ימי שלמה גם, כן? זה, אבל בסך הכל, ביטחונית, המצב הרבה הרבה יותר טוב.
זוהי עת שלום. ולכן עכשיו, השר הבכיר זה כבר לא שר הצבא. מה יש לנו לפניו? אז יש לנו שני סופרים. שימו לב, שלמה הוא המלך היחיד, כפי שהזכרת, שיש שני סופרים. לכולם היה סופר אחד. מה זה אומר שיש לו שני סופרים? קשרי חוץ רבים. קשרי חוץ מאוד מאוד רבים. אנחנו נראה את זה בהמשך. כלומר, יש הרבה מדינות שהן תחת שלמה וכולם עולים ומבקשים ושואלים בחוכמתו. אתה צריך לכתוב הרבה הרבה אגרות, קבל הרבה שאלות, צריך לשלוח תשובות וכן הלאה. בסדר? מצוין. אז אם כן, אנחנו רואים איך הממלכה מתארגנת, גדלה, מתרחבת, המוקדים משתנים, והרשימה הזאת היא בהחלט מצביעה להתפתחות שמתרחשת בימי שלמה. ואני רוצה, ברשותכם, לעבור לתפקיד החדש שמופיע פה, וזה הניצבים. ועזריה הוא בן נתן על הניצבים. כן, הניצבים מפורטים מפסוק ז' ואילך. בואו נראה את זה. ולשלמה 12 ניצבים על כל ישראל. מה תפקידם של אותם ניצבים? וחלקלו את המלך ואת ביתו, חודש בשנה יהיה על האחד לחלקל. ואלה שמותם, בן חור בהר אפרים, בן דקר, בקשה, אני לא קורא את כל זה, לראות זה מאוד מאוד חשוב, זאת אומרת, אני כן אתייחס לזה, אבל אני מדלג לרגע, בסדר? אני מדלג רגע לפרק A, כדי שנוכל להבין יותר טוב את תפקידם של הניצבים. ושלמה היה מושל בכל הממלכות מן הנהר, ארץ פלישתים ועד גבול מצרים, מגישים מנחה ועובדים את שלמה כל ימי חייו. ושימו לב לפסוקים הבאים. ויהי לחם שלמה ליום אחד, 30 קור סולת ו-60 קור קמח, 10 בקר בריאים ו-20 בקר רעי ומאה צאן, לבד מאייל וצבי ויחמור וברבורים אבוסים, כי הוא רודה בכל עבר הנער, מתפסח ועד עזה בכל מלכי אבן הנער, ושלום היה לו מכל עבריו מסביב. וישב יהודה וישראל לבית אחיש תחת גפנו ותחת תאנתו מדן ועד באר שבע כל ימי שלמה. ויהי לשלמה 40,000 ורבות סוסים למרכבו ו12,000 פרשים. וחלקלו הניצבים האלה את המלך שלמה ואת כל הקרב אל שולחן המלך שלמה איש חודשו, לא יעדרו דבר. והשעורים והתבן לסוסים ולרחש יביאו אל המקום אשר יהיה שם איש כמשפטו. מה בעצם תפקידם של הניצבים? ממלכות שלמה, חבר'ה, מלכות שלמה, אולי עכשיו צריך להשתמש במילה אחרת. הפרקים האלה לא מציינים מלכות. הפרקים האלה מציגים בפנינו מעצמה. הפרקים האלה מציגים בפנינו אימפריה. כלומר, בימי שלמה מלכות ישראל הופכת להיות מעצמת על. מדובר פה במדינה ששולטת בכל המרחב. הגבולות שלה הם מהנהר בצפון, נהר פרת ועד מצרים. כשגם מעבר לזה כל השאר משועבדים לשלמה, משועבדים בטוב, לא כי הוא נלחם בהם, אלא מתוך הכרה בעליונותו, בחוכמתו. כן, תסתכלו בפסוקים הבאים. פסוק ת' ויתן אלוהים חוכמה לשלמה ותבונה הרבה מאוד ורוחב לב ככל אשר על שפת הים. ותרב חוכמת שלמה מחוכמת כל בני קדם ומכל חוכמת מצרים. פסוק י' ויבואו מכל העמים לשמוע את חוכמת שלמה מאת כל מלכי הארץ אשר שמעו את חוכמתו. זאת אומרת, יש פה תיאור בעצם של מעצמת על. ישראל בפעם היחידה בעצם מאז שיצאנו לדרך פרשיות השבוע שלנו במצרים ועד לימינו אנו, שמדינת ישראל היא מעצמת העל המרכזית. היא שולטת בכל המרחב, כולה, חזון אחרית הימים, כן? חזון אחרית הימים של ישעיהו, נכון, יהיה הר בית השם ונהרו אליו גויים רבים, כי מציון תצא תורה עדה. זה יתקיים. זה התקיים בימי שלמה. כלומר, היה שלב אחד, פרק אחד בהיסטוריה של עם ישראל, שבו ככה הגענו לאיזושהי נקודת סי, וזה בימי שלמה. עכשיו, אתם מבינים שדבר כזה דורש תחזוקה. כלומר, אתם מדברים על ממלכה. בוא נבין רגע, בוא רק נקרא עוד פעם את הסוסים. אמרתי, הרשימה, ויהי לשלמה 40,000 ורבות סוסים למרכבו. ו-12,000 פרשים.
עכשיו אני לא נכנס כרגע ואני אתייחס לזה בהמשך לשאלה האם שלמה חטא פה, לא יהיה הרבה לא סוסים, נכון? אני לא נכנס כרגע לשאלה הזאת, נזכיר את זה אולי בהמשך, אבל בצורה פשוטה, מדוע יש כל כך הרבה עורבות סוסים? כי יש מרחב מאוד מאוד גדול, נכון? כלומר, אנחנו מדברים פה על אימפריה. עכשיו, איך מגיעים מצד אחד לצד שני? סוסים, נכון? אתה עולה על הסוס בירושלים, הסוס מתעייף. העורבות מפוזרות. אתה מגיע לפה, הלאה, מחליף, לוקח סוס. כלומר, כיוון שהמרחב כל כך גדול, כיוון שיש, אתה צריך לשים נציבים פה ואנשים פה וכן הלאה. חבר'ה, אימפריה דורשת תחזוקה. זאת אומרת, כל מי שככה קצת ימי בית שני קרא על האימפריה הרומית, אז מבין מה זה. כלומר, לתחזק את האימפריה הרומית, אתה צריך לתחזק את הצוות שבכל המקומות שנמצאים ושולטים, וזה חתיכת דבר. כן? אז נכון ששלמה זה לא היה שלטון צבאי. זאת אומרת, במדינות שהיו תחת שלמה, הוא לא החזיק שם צבא ששיאבד אותם. אבל זה מנגנון שלם של גביית מיסים, של אנשים, של שליחים, של מלכות. זה כבר דבר רציני, משמעותי, שדורש תחזוקה. ושלמה בונה פה מנגנון. מנגנון זה נקרא מנגנון הניצבים. מה פירוש הדבר? הוא ממנה 12 אנשים, מחלק את ארץ ישראל ל-12 מחוזות, כאשר כל מחוז צריך לספק חודש אחד בשנה את כלכלת המלך. עכשיו, המלך זה לא שלמה עצמו. הכוונה היא המלך וכל ביתו, כן? כל סדרי מלכותו. ואנחנו רואים פה את הפירוט, זה בהחלט נרחב. וכדי לעשות את זה, כדי לנהל את זה, אז בעצם מפזרים. עכשיו, יש פה חוכמה מאוד מאוד גדולה, שהרי כל אזור זה בסך הכל חודש אחד בשנה. חודש אחד בשנה, התפקיד שלך זה לתחזק את זה. איך, איפה שנמצא שלמה, נמצאים אנשיו, מעלים, דואגים, מארגנים, אתה יודע שזה החודש שלך. אתה מתארגן אליו, מתכונן אליו, אוסף מהאנשים, וככה יודעים להיערך. אבל יש פה דבר מאוד מאוד מעניין. ובואו עכשיו נחזור לרשימות. אתם זוכרים שאמרנו בתחילת השיעור שרשימות הן מלמדות. וכשאנחנו, וככה בואו במרוצה, אתם יכולים לעבור בעיניים, אני אקרא קצת, כשאנחנו מתבוננים ברשימת הניצבים, מה קופץ לנגד עינינו? בסדר? בואו נקרא את זה בזריזות. ואלה שמותם, פסוק ח'. בן חור בהר אפרים, בן דקר במקץ ובשעלבים ובית שמש ואילון בית חנן. בן חסד בערובות לא סוחו וכל ארץ חפר. בן אבינדב כל נפת דור, תפת בת שלמה הייתה לו לאישה. בענה בן החילות, תענך ומגידו וכל בית שען וכו' וכו'. בן גבר ברמות גלעד וכו'. אבינדב בן עידו מחניימה, החימץ בן נפתלי, גם הוא לקח את בסמת בת שלמה לאישה. בענה בן חושי באשר ובעלות, יהושפט בן פרוח בישחר, שימי בן אלה בבנימין. גבר בן אורי בארץ גלעד וכו'. מה קופץ לכם מול העיניים? מה, מה? זאת אומרת, קודם כל שניים מהניצבים זה חתנים של שלמה. אגב, זה מלמד אותנו על הרשימה הזאת. זה לא קרה בשנה הראשונה למחות שלמה, נכון? שהרי שלמה עלה למלוך כשהוא נער, כן? כלומר, ניצב שהתחתן עם הבת של שלמה, עברו לפחות, כן? 15 שנים, פחות או יותר. כלומר, זו הצגה של מלכות שלמה שהיא נבנתה, זה לא קרה תוך שנה אחת. אז אחד, נכון, אנחנו רואים ששלמה ממנה, לפחות שניים מהניצבים זה חתנים שלו, מצוין. הלאה, מה עוד? נכון, כלומר יש בין זה, בין זה, כלומר זה אנשים ידועים וחשובים שבניהם נתמנו להיות, זה נכון? רבותיי, אם הייתי אומר לכם, שלמה, מה, מה? לא, איפה החול? כולם בא, כולם בגזרה של הארץ. נכון. בגזרה של חול. כן, אז אתם צודקים, זאת אומרת, כתוב בהמשך שכל הממלכות וכולם מגישים מנחה. תראו, צריך להבחין, יש את המיסים והמנחות והמתנות, שזה עניין אחד. פה זה תחזוקת וכלכלת המלך וארגונו. זה מוטל על עם ישראל. אנחנו נראה בהמשך דברים אחרים שמוטלים על הגויים. אבל שימו לב, אם הייתי אומר לכם לפני שקראנו את הפסוקים, חבר'ה, 12 ניצבים, כל ניצב אחראי על חודש. איך לדעתכם החלוקה הזאת בנויה? מה, מה?
לא, כל ניצב אחראי על מה? על שבט. כלומר, החלוקה הטבעית והמתבקשת זה חלוקה לראובן, תשרה, שמעון, חשבון וכן הלאה, נכון? אבל זה לא ככה. כלומר, יש פה חלוקה שחותכת את ארץ ישראל לאזורים, כל אזור יש עליו ניצב, והניצב אחראי על חודש. עכשיו, זה מאוד מאוד מעניין. זו תופעה חדשה. זו פעם ראשונה שאנחנו מוצאים את זה. עד עכשיו, בעצם, מכניסת יהושע לארץ ישראל, תמיד החלוקה הייתה חלוקה שבטית. כלומר, לפעמים זה היה יהודה וישראל, בסדר? אבל לא הייתה חלוקה, זה חלוקה שבטית. בא בעצם שלמה ויוצר פה חלוקה חדשה. והשאלה היא למה הוא עשה את זה. שתי תשובות נציע. תשובה ראשונה, אומר הרד"ק ועוד פרשנים, שלמה רצה לחלק בצורה הוגנת. כלומר, חלוקה לפי שבטים זה החלוקה הכי קלה, אבל לא תמיד היא הוגנת. מדוע? כי יש שבט עשיר ויש שבט עני. יש שבט שבנחלה שלו, הנחלה העשירה, פוריה יותר, ויש, אז זה לא פייר. כל אחד אחראי על חודש. בסדר, אבל אנחנו, כן, כל אחד שהיה בצבא מכיר את זה, ויודע, כן, הפלוגה הזאת היא בשבוע, הפלוגה הזאת בשבוע הזה. בפלוגה הזאת יש 120 חיילים, ולכן עכשיו שהם יתפסו קו, הם יעשו, יצאו הביתה כל שבוע, והפלוגה הזאת יש 70 חיילים, ולכן אתם הולכים לשמור עכשיו 8-8. זה לא פייר. זה לא פייר. אז מה נעשה? בוא נערבב בין הפלוגות. מה הבעיה כשמערבבים בין הפלוגות? זה יותר פייר, אבל פחות מקצועי. זה אורגני, נכון? כבר שימו לב, יש פה דילמה. כשאתה עכשיו בא ואומר שבט ראובן אחראי על החודש, אז מצד אחד יכול להיות שזה לא פייר. כי ראובן מצבו פחות טוב משל שמעון. ומצד שני זה שבט ראובן. בא עכשיו, אומר חבר'ה, כולם מתגייסים, כולם זה, זה משהו שבטי. כשאתה מביא ניצבים, זה לא פשוט. כבר מצד אחד, אומר הרד"ק, החלוקה הייתה חלוקה הוגנת, והחיתוך היה חיתוך מדויק, פחות, נפלא. אבל מצד שני, מגיע עכשיו הניצב, שהוא לא בהכרח בין השבט, כי יש אזור שמתפרס בין שני שבטים, ויש שבט אחד, כן, אפרים ומנשה, נחתכים. בין כמה חלוקות, ופתאום צריך לאסוף מהאור, וזה לא פשוט. ופה שלמה אולי רוצה לפרק את השבטיות. כלומר, השבטיות זה כוח, אבל מצד שני, אם אתה רוצה להיות עם אחד, לפעמים צריך לפרק את השבטיות. אתם כולם מכירים את זה, זאת אומרת שאני עכשיו רוצה לחלק כיתות, חדרים, מחלקות, אז אני לא אעשה, אוקיי, בני, בישיבה, בני היישוב הזה בחדר הזה, בני היישוב הזה, לא, אני רוצה לגבש, אני רוצה, אז בוא נפרק את זה. יש צד כזה. צד שני, זה מורכב. אז חלק מהאזורים הם תואמים לשבטים. חלק מהאזורים מחולקים. כלומר, כנראה שהשיקול המרכזי באמת, כמו שהרד"ק אמר, היה השיקול הכלכלי, השיקול שמתחשב באנשים ורוצה ליצור פה חלוקה הוגנת ושוויונית. בהתאם לזה, באמת, חלק מהשבטים משאירים אותם כשבטים אורגניים וחלק מפצלים. אבל מעניין שאפרים ומנשה אלה שבטים שמתפצלים. לימים, כשהמרידה, כשהתסיסה, נגד מלכות שלמה תעלה, היא תבוא משבט אפרים. הדבר הזה הוא דבר מעניין, אומר דרשני, צריך לזכור את הנשים פה כוכבית קטנה ולהשאיר אותה בצד, כשנרגיע לפרקי פילוג הממלכה, אנחנו נצטרך להיזכר בכוכבית הזאת, ותכף אנחנו נצביע על עוד כמה כוכביות. דבר נוסף שמאוד מאוד בולט, חבר'ה, קשה לכם לראות את זה מול העיניים, כי לא קראנו בנחת ויותר מזה לא הצבנו מפה, ששבט אחד חסר. מי חסר פה? מה, מה? השבט שחסר, שבט מאוד מאוד מרכזי, זה יהודה. כלומר, אם תסתכלו, ואני מציע אגב לכולם להסתכל בדעת מקרא, יש את המפה של הנציבויות, תוכלו לראות בעיניים יותר טוב, שבט יהודה לא מופיע פה. כלומר, יש לנו ככה מהצפון, נפתלי ועוד, דרך אשר, דרך זבולון, עד לבנימין,
ושם זה נגמר. מה עם שבט יהודה? אפשרות אחת, פרוטקציות. שבט יהודה, שלמה, פותר. מה ההיגיון בזה? יש היגיון, נכון? יש היגיון. אני רוצה לבצר את מה? אני רוצה שבט שהוא יהיה איתי, אז אני עושה לו הקלות. מה החיסרון בזה? ציסה, לא פר. האם שלמה פותר את יהודה? יש כאלה שרצו להציע שכן. יהודה לא מופיעים פה, יהודה לא שילמו. יכול להיות. בואו תכף אנחנו ניגע בזה. אפשרות נוספת, שימו לב, יש פה עוד נציב, ניצב אחד שלא התייחסנו אליו. תסתכלו בדיוק, תסתכלו פסוק יוטט. גבר בן אורי בארץ גלעד, ארץ סיחון מלך האמורי ואוג מלך הבשן, הוא נציב אחד אשר בארץ. מה זה הנציב הזה? הרי כבר אמרנו את 12 הניצבים. מה הפשר הנציב הזה? חז"ל נחלקו, מה תפקידו של אותו נציב? הסבר אחד, שהוא ניצב על, הוא אחראי על כולם. יש לנו 12 ניצבים ואחד שאחראי על כולם. מה? יכול להיות שזה באמת אותו אחד. הסבר שני, מה קורה בשנה מעוברת? עבדו בתאריכים עבריים, לא בלועזים. כן, מה קורה בשנה מעוברת? הוא אחראי על חודש העיבור. הוא נציב אחד אשר בארץ. אז באמת ההסבר הראשון, כמובן שההסבר הראשון של חז"ל הוא יותר פשט מההסבר השני, אבל אפשר להציע הצעה נוספת. בדעת מקרא מציע רעיון יפה. הוא נציב אחד אשר בארץ, זה הנציב של שבט יהודה. אז למה לא כתוב יהודה? אשר בארץ זה, בארץ זה בהארץ. כלומר, הארץ זה יהודה. למה זה הארץ? כי זה מקום המלכות. כן? תתן שם דוגמה שבאימפריה הרומאית והאשורית, אז רומי לא צריכה שם, זה המלכות. כן? כנ"ל בבירות נוספות. אז נציב אחד אשר בארץ זה יהודה. ואולי אפשר לקרוא את שני הפסוקים ולחבר אותם יחד. ונציב אחד אשר בארץ יהודה. יהודה וישראל רבים ככל אשר השפת הים. זאת אומרת, הסמיכות הזאת, המילה יהודה נדרשת גם אחורה. מהי אותה ארץ? אותה ארץ זו יהודה. אבל גם אם נגיד שזו יהודה, עדיין תשאל השאלה, אבל מה תפקידם? הרי אם כל אחד אחראי על חודש, אז זהו, כיסינו כבר את 12 החודשים, אז מה תפקידם של יהודה? כבר, גם לפי ההצעה הזאת, שהיא הצעה מאוד מאוד יפה, אבל מה בדיוק תפקידם? כן. מצוין, מצוין. אני חושב בכיוון שלך. זאת אומרת, תראו, בין אם נבוא ונגיד שהכוונה היא ליהודה, ובין אם נבוא ונגיד שאין ליהודה ניצב, בכל מקרה אנחנו צריך לשאול מה בדיוק תפקידם. גם אם נגיד שהיה, אוקיי, אבל מה הוא עושה? הרי 12 הניצבים ממלאים את 12 החודשים, כן? זאת אומרת, צריך לומר, הרי מה היה תפקידם? אני מזכיר לכם שתפקידם לא היה עכשיו כל המיסים של כל המדינה והכל. תפקידם היה בעצם לתחזק את מאכל וכלכלת בית המלוכה, את הארגון. כיוון שרוב משרדי הממשלה והמקומות השלטוניים וכולי נמצאים ביהודה, אז שבט יהודה ודאי היה חלק מהתמיכה. במה היא באה לידי ביטוי? יכול להיות שהיא באה לידי ביטוי בזה שהם עבדו בזה, יכול להיות שהיא באה בזה שהם עובדי התחזוקה, הניקיון, אני לא יודע מה. בסדר? אבל הם ודאי כל השנה כולה תחזקו את העניין. השבטים האחרים שלא נמצאים שם, השותפות שלהם תבוא לידי ביטוי בזה שהם יעלו פעם בחודש. עכשיו, אני חושב שההסבר הזה הוא מוכרח בצורה כזאת או אחרת. מדוע? כי העם יתקומם, אז הטענה שלו תהיה כנגד שלמה שהוא שם עלינו מיסים כבדים. על מיסים הכבדים עוד נדבר בהמשך. אבל לא הייתה טענה שהוא יפלא בין ישראל לבין יהודה,
מצאנו את המתח הזה, נכון? בשמואל ב', כן? כשאחרי מרד אבשלום, כשרוצים בעצם להחזיר את דוד, פתאום, רגע, למי המלך שייך? ליהודה, לישראל? פה אנחנו לא מצאנו את המתח הזה. זאת אומרת, לא מצאנו את הטענה הזאת, וכנראה שאין טענה. שלמה בחוכמתו, כן, שחלקל בצורה כל כך נבונה וחכמה את החלוקה הזאת, סביר להניח שלא היה עושה דבר שכזה. כנראה שיהודה בעצם נתנו תמיכה לאורך כל השנה כולה. אני רוצה לסכם. מהפרקים הללו, זה פרקים מאוד מאוד חשובים, הפרקים האלה ממש מציגים אולי את, אם אנחנו רוצים לדמיין את ימות המשיח, חזון אחרית הימים, איך נהיה, זאת התמונה. ממשלה, מדינה יציבה, חזקה, מאורגנת. תראו את הביטויים, יהודה וישראל רבים, כחול אשר על הים לרוב. אוכלים ושותים ושמחים. הפסוקים האלה מתכתבים עם ההבטחות לאברהם אבינו. כן, כחול אשר על שפת הים. שלמה מושל מהנהר, ארץ אשתי ועד גבול. זה ממש ההבטחות לאברהם, נכון? מהגבולות ההבטחה הרחבים ביותר. זאת אומרת, בתחילת הדרך, ההבטחות שהוזכרו שם מתגשמות פה. זה לא יחזיק מעמד הרבה זמן, אבל זה היה נקודת C של ביטחון. אוכלים ושותים ושמחים. זה לא אכילה של התבהמות, אלא של שמחה. כן? טוב להם. יש שלום. איש תחת גפנו ותחת תאנתו. מדינה מאוגנת. כולם באים ללמוד חוכמה משלום. פילה פליים. התמונה פה היא תמונה מאוד מאוד טובה, מאוד מאוד חזקה, מאוד מאוד יציבה. אבל, אני מזכיר, יש בה כל מיני כוכביות. מה זאת אומרת כוכביות? כוכבי, פה אני רוצה לומר איזושהי טענה עקרונית שאנחנו נחזור אליה בהמשך. כשספר מלכים מציג בפנינו את ימי שלמה, אז הוא עושה חלוקה מאוד מאוד ברורה. בעצם מפרק א' ועד לפרק י', מלכות שלמה מוצגת כמלכות אידיאלית מכל הבחינות. זאת אומרת, גם מדינית, כלכלית וכן הלאה, וגם רוחנית. ואז פתאום, שנגיע לפרק פרק י' א', כן? כשנגיע לפרק י' א', פתאום, והמלך שלמה אהב נשים נוכריות, והיא לעת זקנת נשיו איתו, את יש 10 פרקים שהכל ורוד, ופתאום פרק י' א' התמוטטות. עכשיו, זה לא קרה בבת אחת. זה לא שכאילו שלמה המלך הזה, פתאום בגיל 68, לא 68, הוא לא חי ככה, בגיל 40, והוא קם בבוקר יום אחד, ופתאום נשיו איתו לאהוב, ופתאום הכל התערבב. לא. כבר, יש פה תהליך שהוא תהליך שמתרחש כל הזמן. כן? לאט לאט הוא הולך ומתפתח, זה מתחיל בסדק והולך ומתרחב. כשהכתוב מציג לנו את זה, הוא מתאר לנו קודם כל את מלכות שלמה בשיאה ובתפארתה, ואחרי זה הוא עובר לתאר את הסיפור שלה. אבל זה לא התחיל פה, זה התחיל לפני. בתוך הפרקים שלנו יש נקודות שזורקים לנו, כן? תשימו לב כוכביות קטנות, שתגיעו לפרק י' א', תגידו, בוא נחזור אחורה. דוגמה לדבר. מה? בפרק שלנו, הסוסים מצוין. אבל בואו רגע נלך עוד קודם לכן, כן? דוגמה יותר חזקה לדבר. בואו נחזור רגע לפרק ג'. פרק ג' פסוק א', ויתחתן שלמה את פרו מלך מצרים, ויקח את בת פרו, ויביאה אל עיר דוד עד כלותו לבנות את ביתו, ואת בית אדוני ואת חומת ירושלים סביב. נישואי שלמה עם בת פרו. כשאתה קורא את זה בשטף בהקשר, האם יש פה ביקורת על שלמה? לא. זה מובא כחלק מהזה, והתחתן, והיקח, והביאה, אוקיי, צריך להגיד שמסתום מגייר אותה, וכן הלאה, כמו שכותב הרמב״ם ואיך. אבל הערה, הערה. למה הערה? הדבר הראשון שמוזכר ששלמה עושה אחרי שהוא מכסה את זה, כן? נישואים בת פרו. אופה, נורה אדומה. נורה אדומה. יכול להיות שהכל טוב. הוא גייר אותה והכל מצוין, ולחזק את הממלכה, וסביר להניח שבגלל זה הוא עשה את זה. אבל זה הנקודה הראשונה שמוזכרת פה. נורה אדומה. תזכרו את זה בהמשך, בסדר? ויביאה אל עיר דוד עד כלותו לבנות את ביתו ואת בית השם. לבנות את ביתו ואת בית השם. משהו בסדר, רגע, מה? לא יודע, עוד לא אומר כלום.
רק העם מזבחים בבמות כי לא נבנה בית לשם השם עד הימים ההם. תיאור, הגיוני, נורמלי. המשפט הזה, רק העם מזבחים בבמות, המנגינה שלו, כשנתקדם בספר מלכים, היא מנגינה קצת בעייתית. תמיד, תמיד, בכל מהפכה רוחנית, הלשון תהיה, אצל המלכים שעשו מה, עוד העם, רק הבמות לא שרו, עוד העם מזבחים בבמות. תמיד זה יבוא לבטא תופעה שלילית. פה, כשאני קורא את הסיפור בשטף, הכל בסדר. אבל, נורא. בפרק שלנו, הזכרנו שתי נקודות. נקודה ראשונה, החיתוך הזה. אפרים ומנשה, קצת חותכים אותם. מה זה אומר? כלום. בתוך הזה שלנו זה מופיע, ובאמת כך היה. זאת אומרת, שלמה עשה את זה לטובה, כפי שהצגנו, כדי ליצור איזון, כלכלי, הוגן, אבל תשים לב, יש פה בעיה. לא פשוט לקחת שבט ולחתוך אותו ולחלק אותו. לא פשוט לשים עליו קו הניצבים, שהניצבים האלה אולי הם לא בני השבט, זה החתן של שלמה, וכן הלאה. נורא. סוסים. זה מופיע פה בתוך ככה איזה תיאור שוטף של עוצמת מלכות שלמה, של... ודאי שהוא חייב את הסוסים. צד שני, ויהי לשלמה 40,000 ורבות סוסים מרכבו, 12,000 פרשים. מקפיץ לנו, רק לא ירבה לו סוסים. כן, ואנחנו נראה גם בישעיהו, שישעיהו בפרק, ישעיהו פרק ב', מיד אחרי שהוא מדבר על חזון אחרית הימים, שמזכיר לנו את ימי שלמה, כן? והיה באחרי נכון יער בית השם ונערו אליו כל הגויים והלכו עמים רבים ואמרו לכו ונעלה אל הר השם כי מציון תצא תורה וחיטטו חרבותם לעתים. תיאור כל כך נפלא שממש מזכיר לנו את הפרק שכתבנו, נכון? מיד אחרי זה הפסוקים הבאים, בית יעקב לכו ונלכה באור אדוני כי נטשת עמך בית יעקב כי מלאו מקדם ועוננים כפלישתים ובידי נוכרים יספיקו ותמלא ארצו כסף וזהב ואין קץ לאוצרותיו ותמלא ארצו סוסים ואין קץ למרכבותיו ותמלא ארצו אלילים למעשה ידיו השתחוו לאשר עשו אצבעותיו. הפסוקים האלה, פסוקים שמתכתבים עם ימי שלמה, תמלא ארצו סוסים, תמלא ארצו קד, אנחנו מקדימים את המאוחר, אנחנו נחזור אליהם בהמשך. אני רק רוצה כבר עכשיו, לא נעים, אני כאילו קצת הורס את המנגינה היפה וכן הלאה, לא תבינו, התיאור הזה הוא תיאור כי באמת זוהי מלכות שלמה, מלכות שלמה בשיאה ובתפארתה, זה נפלא. אבל זה לא... אז מה, פתאום אתה קם בבוקר ומה קרה? מישהו קם על צד שמאל? לא. יש זרעים שמההתחלה הם כבר נזרעים. הם כבר נזרעים. לאן זה יצמח, מה זה יוביל, אנחנו נפגוש בפרק י' א'. אבל אני רוצה שתשימו לב לזה כבר פה, מבלי שזה הורס באמת את התמונה הגדולה והמופלאה, שממש חזון אחרית הימים שהיה. כן, היה פעם אחת בתולדות עם ישראל, ימי דוד ושלמה, זה היה ימי סי, ימי שלמה כמובן, זה נקודת הסיים, כשבית המקדש במרכז, אבל לבית המקדש אנחנו נגיע בעזרת השם בשיעור הבא. טוב.